יעקב ומילוב, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. ברוך רופא חולים וברוך השב אלינו. אמן, אמן. רק בכל הבריאות לעם ישראל, לכל הצעירים ומבוגרים, אני מוסר להם שילכו להתחסן ושירגישו טוב. יפה. בוא ספר לנו מתי אתה התחלת להרגיש תסמינים קשים. אז אני התחלתי להרגיש תסמינים קשים עוד לפני שהלכתי לעשות את הבדיקה של קורונה, כי ממש ממש לא הרגשתי טוב. ובחמישי לשני הלכתי עשיתי בדיקה, ובשישי לשני קיבלתי כבר את התוצאה שאני חולה קורונה. ובשמיני לשני כבר אמבולנס בא לקח אותי מהבית. אז היית, ממש, כמה, ממש, היית כמה ימים בבית במצב בסדר, ואז המצב שלך יידרדר, פונית לבית החולים. ואז מה? יידרדר מצבך עד כדי הנשמה? יידרדר מצבי בבית חולים, יידרדר ממש, ואז בשעה 12 בלילה הרדימו אותי. תגיד, מה הרגשת כל התקופה הזאת שהיית בבית, לפני שעברת למצב קשה? אני, דבר ראשון, אני הרגשתי שאין לי אוויר, קוצר נשימה, כאבי ראש, לא היה לי תאבון בכלל, לא היה לי טעם וריח ושום דבר. רק שכבתי וזהו, וניסיתי לאכול משהו, לא הצלחתי אפילו לקחת שתי כפיות של מרק. אין, זה היה פשוט, לא יודע, לא אני. אתה יודע איפה נדבקת? ממי נדבקת? אבל את האמת אני לא יודע ממי נדבקתי, באמת שאני לא יודע, אבל כנראה אחד מבחוץ שהלכתי, טיילתי. אנשים חושבים שאם אתה לא שם מסכה, אז הכל טוב ויפה. אבל הם לא יודעים שיש אנשים שהם חולי קורונה ויוצאים החוצה ואתה לא יודע ממי אתה יכול לדבק, ממי אתה לא יכול לדבק. תגיד, לפני שחלית, איך התייחסת לחיסונים? איך התייחסת בכלל למגפה הזאת? אני, באמת, אני אגיד לך, אני לא התייחסתי למגפה הזאת, אני חשבתי זה סתם וירוס, שזה, אתה יודע, לשבת 10 יום או 14 יום בבית, ואז אחר כך זה הכל יעבור. אבל זה ממש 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 פגע בי, וזה עוד היה עוד לפני שיצא החיסונים, וזה ממש פגע לי בבריאות, וזה המצב שלי בגלל זה יידרדר. יידרדר. אז אתה אומר, אתה זלזלת בקורונה, אני מניח שגם בחיסונים לא התייחסת אליהם ברצינות. לא, זה היה עוד לפני שיצא החיסונים. החיסונים עוד לא יצאו לפועל, אבל אחרי שהייתי כבר בבית חולים, כבר אמרו שזהו, יצא החיסונים לפועל, עשו את הבדיקות, יש אנשים שכבר עשו כבר את הזריקות, החיסונים האלה. ואז בגלל זה אני אמרתי, אחרי שאני אצא מהבית חולים, אני עכשיו מחוסן, ברוך השם, ואחרי זה אני אלך לעשות את החיסון. טוב, עכשיו תגיד, 8 ימים שכבת מונשם ומורדם, נכון? מה קרה כשהתעוררת? נכון. כשאני התעוררתי, אני לא ידעתי איפה אני נמצא, אני אפילו לא זיהיתי אנשים שבאו לבקר אותי, אפילו את הרופאים אני לא זיהיתי. אני הייתי בין סכנת חיים ומוות, ואני לא ידעתי איפה אני נמצא בכלל. אני רואה פה מסביבי כולם עם חלוק, עם מסכות, באים אליי, אומרים, איך אתה מרגיש? אני אפילו לא אוכלתי לדבר. הקול שלי חזר רק אחרי חודש כמעט. מפחיד. זה מאוד מפחיד, ואני מציע לכולם, גם במיוחד לצעירים, תשימו מסכות, לכו תעשו חיסון, ואל תזלזלו בזה. גם אני ככה זלזלתי, ותראו מה קרה. במגיפה הזאת לא צריך לזלזל, בכלל. יפה. תרגיש טוב, החלמה מהירה. תודה רבה, יעקב. תודה רבה. תודה רבה לכם.